אנחנו היום עושים ניקוי מקצועי למזגן. ניקוי מקצועי זה לא רק ניקוי של הפילטרים. בסופו של דבר מה שמעניין זה הסוללה הזאת, שמצטבר עליה באמת כמות של עובש. ואחרי שנפרק פה את השלבים, יהיה לנו גישה הרבה יותר יפה למאיץ, ששם בעצם תלוי כל האבק. אנשים באים וכאילו עושים חצי עבודה, ובסוף הזמנת ניקוי כאילו מקצועי, לא ניקוי של הפילטרים, הבנת? זה מחסל העובש שלנו, זה בעצם גורם לכל הפלסטיקה שפירקנו מקודם במזגן, שהיא תהיה גם נטולת חיידקים ועובש, שבאמת לפרק את כל הלכלוך, וכמובן אחר כך שוטפים את הכל. עכשיו שמתי את המעיל שטיפה, זה בעצם ישמור לנו על חלל שהוא נקי, בלי נזקים לקיר. אנחנו ממשיכים גם לסוללה והמאיץ של המזגן, מחטאים אותם גם כן עם המפרק פטריות שלנו, כל הלכלוך ירד לפה. בואי תראי מה הלקוחות שלנו נושמים, הם אומרים שניקוי של פילטרים זה מספיק. הסתיימה העבודה, ממשיכים ללקוח הבא.